עם הבנים שלך, שתחתום, מזיינים אותך. כולם גנבים. יאללה, אבאלה, בוא נפנה. אל תחתמו פה. כולם גנבים. בוא נפנה את המקום. כולם גנבים. בוא נפנה את המקום, יאללה. אחרי שתחתמו. בכיף. בוא נפנה את המקום. גנבים גדולים. רמאים. רמאים. בוא נפנה. בוא נפנה. רמאים גדולים גנבים. בוא נפנה את המקום. רמאים. יאללה. בכיף. רמאים. בוא, אתה צועק ואנחנו אלרגים לצעקות. בוא, תעשה את זה בחוץ. יאללה. דוד משטרה גנבים באורנג'. אין בעיה. רמאים גדולים. רק בשקט, אין לי צעקות. אנחנו לא צועקים. בוא, רק רוצה להגיד את הכל אנשים.